מהלך, זאת האמת וזהו. עכשיו, בן אדם שאומר, אני רוצה מה האמת. הוא בעצם מחדיר לעצמו לתת מודע, לא אכפת לי, לטוב או רע. ואז הוא יוצא מהמשחק של הטוב והרע. זה כל דבר, אבל זה לא חל. כל דבר בהיפוך, אני אגיד סתם, אני מרגיש מועקה, אבל גם אני לא מרגיש. סתם, עכשיו אני ככה, אז אני גם לא ככה. אז כל הזמן זה כאילו מאזן אותך, כאילו יכול. אם אתה חושב גם בדרך של הדבר בהיפוך. סדר, סדר, סדר. צריך להגיד את שני הצדדים. אבל לא להדחיק שום צד ולא להקצין שום צד. זאת אומרת, אם חצי רע לך, חצי טוב לך, אל תגיד... רע לי מאוד או טוב לי מאוד. כן, אבל אל תגיד, כן, כל שכן, אפשר להגיד, הכי טוב לי. באמת הכי טוב לך? לא, חצי חצי. מה האמת? עוד 30-70 אחוז, לא משנה, מה שאתה מרגיש אותו רגע. ועכשיו, אבל הפחד הוא, מה שאנשים בדרך כלל עושים, שמנסים לייפות. הם לא אומרים כמה רע להם, תמיד מורידים קצת. תבין, מורידים קצת ומוסיפים. יש לי איזה מישהו פעם, ואתה אומר לי, מה אני אומר לך, מה המצב לך? אז הוא אומר, טוב, הוא אומר, אל תגיד אף פעם טוב, תגיד כמעט טוב מאוד. לאף פעם זה לא יכול להיות טוב. כאילו שזה תמיד כמעט טוב מאוד. כמעט טוב מאוד. כן, הוא אומר, תראה, טוב, לא, לא אגיד כמעט, אבל זה גם שקר. ברור, בגלל זה אני מעלים. אני טוב, היי. כמעט טוב מאוד. טוב, עכשיו בוא נלך בקצרה לאיפה זה מתקדם מפה. בסדר? זה מתקדם מפה לכזה מקום. קודם כל, את אומרת את האמת. לא אכפת לך אם יש פתרון או אין פתרון. אכפת לך מה את רוצה. מה את מבינה? זה חשוב שתביני את זה לכל החיים, מה שאומרים. גם לחיים הבאים, תרשמי פתק. כן. שננסה להיות אמיתית עם עצמי ולראות אם יש לי משהו. כל סיטואציה, אם זה באמת רע או טוב, לא סתם להגיד זה טוב או... אני החליט אם זה טוב או רע? הלב שלך. כאילו ששואלים אותך, האם אני מרוצה? אני מרוצה? אם כן, לא אכפת לי שיש עוד אופציות. אם אני לא מרוצה, לא אכפת לי שאין עוד אופציות. מבינה את הנקודה? מבינה את הנקודה? בוא נגיד, למשל נגיד אני נשואה לבעלי, ואני רואה שיש גם דברים טובים, וגם שאני אומר, אבל אני לא הולך לחפש משהו אחר. זאת האמת. כי זה לא מושלם. זאת האמת, שאת גם מרוצה וגם לא מרוצה. כי יש כל אחד, לכל אחד יש גם... בסדר, בסדר. אבל אני לא הולכת לחפש משהו אחר. אוקיי, אז? אז אני... לא, אבל... כאילו לא הבנתי את הנקודה שלך. לפעמים, שמישהו מביא לו אוכל, אז אומרים לו זה טוב, אז הוא שם מתחיל לבדוק בראש מה היה אפשר לעשות אחרת. מה אכפת לך מה אפשר לעשות אחרת? אתה מרוצה מזה? לא, אבל רגע, אבל אני זוכר ששם עושים אחרת, אולי נעשה אחרת. מה אכפת לך מה עושים שם? כאילו, לגבי בעלך זה לא משנה. תגיד את האמת, יש דברים שאני אוהבת, יש דברים שאני לא אוהבת, זה הכל, מה הבעיה בזה? אבל, אז אני לא מרוצה 100% כאן, אז... אבל זה לא אומר ש... זאת האמת. זאת האמת. אל תתמרי, מה האמת? האמת את מרוצה ב-100%? לא, אני מוכזבת. כן, אני לא, אני... את מוכזבת ב-100%? לא, אני לא רוצה לשנות את זה בכלל. מי אמר לך לשנות את זה? את לא, תקשיבי, אני מבין, כי את אומרת, אם אני אגיד שאני לא מרוצה, אני צריכה לרצות לשנות. זה מה שאת אומרת? כאילו, זה מה שהבנתי ממך, אז אני לא הבנתי טוב. קודם כל, תגידי את האמת. את מרוצה ב-100% מהזוגיות? 100%, את מרוצה 100%? למי יש דברים 100%? את מתחכמת? אני כן. לא 100%. אוקיי, לא 100%. אוקיי, עכשיו. עכשיו, נמוך. לא, אם אתה לי לשאלה. אה, זה... עוד פעם התחילה, מה התחילה להגיד? תמיד יש מה לשפר. כאילו שיק. ואם לא אמה לשפר, כאילו, את לא מרוצה. מה? אני לא מרוצה. וזה גם אם אין אפשרות לשפר. אם את לא מרוצה ממשהו, גם אם אין אפשרות לשפר, את לא מרוצה מזה, נכון? אולי אפשר לבדוק כמה אחוז את מרוצה? רגע, שנייה. עכשיו, את מוחזבת מהזוגיות שלך 100%. את מוחזבת מהזוגיות שלך 100%, מוחזבת אותה לי. יפה, אז את לא פה ולא פה. בסדר, בסדר. עכשיו. עכשיו את האמת. עכשיו את האמת. את רוצה להיות מרוצה 100% מהזוגיות שלך? אין אפשרות. אבל את רוצה להיות מרוצה 100% מהזוגיות שלך? לא. את לא רוצה להיות מרוצה 100% מהזוגיות? כי אם את לא... אם את לא רוצה להיות מרוצה ב-100% מהזוגיות, זה אומר ש... הזוגיות שלך מושלמת. זה אומר שאת כבר מרוצה. כי אם את אומרת, אני לא רוצה שהזוגיות תשתפר, אז למה את אומרת שאת לא מרוצה ב-100%? מה אמרת? אמרת, אני לא מרוצה ב-100%. יש שאני כן רוצה קצת. יש בן שאני כן רוצה.
שואל שאלה. את רוצה שהזוגיות שלך תהיה מושלמת? בעיניי, בעינייך, בעינייך, את רוצה להיות מרוצה ממנה במאה אחוז? אם עכשיו אלוהים אומר לך מה את רוצה, תגידי אני נותן לך, תשע, קיבלת. לא, את אומרת תיתן, אני אומרת לא לעזוב, לא צריך. לא, אני אגיד לו לא חשוב. באמת אני אגיד לו לא חשוב? כן. זה אומר שהזוגיות שלך מושלמת במאה אחוז עכשיו. בסדר, אבל... אז למה אתה עושה דברים שאת לא מרוצה? כן, אז כנראה... מה לדוגמה את לא מרוצה? נתני דוגמה בנאלית, לא משהו דרמטי. עושה לך רע שאת הולכת לישון. לא משנה, נו, תני דוגמה, סתם דוגמה. תגיד, בא לי פעם אני אוהב לנשק ולחבק ואותי זה מפריע, אותי זה מפריע, הכל הלב הגוף. אוקיי, עכשיו, נגיד שיש לך אפשרות, עכשיו, אם אני נותן לך אופציה לשנות את זה, את משנה את זה כן או לא? כן או לא? אלוהים עכשיו, גברת, תחליטי, משנה או לא משנה? כרגע לא. מה זה כרגע לא? טוב, מחר, ומחר, את רוצה לשנות? לא, עכשיו... אלוהים אומר לך, אני יכול לשנות לך את זה, את משנה את זה? לא. אם את לא משנה את זה, זאת אומרת שאת מרוצה מזה. כן, אבל כאילו, כמו אומר, אני מתנדנדת, אני לא יודעת להגיד לך. כי אני חושבת שאולי זה כן תפסו ככה. הבנתי. אני חושבת שזה... כן, את אומרת שיש בזה יתרונות. מה היתרונות? שהוא אוהב אותך, דוגמה. שזה אומר לך שהוא אוהב אותך, נכון? לא, כי זה עושה לא טוב. אז אם אלוהים אומר לך, אז אם אלוהים אומר לך, אין בעיה, אני עכשיו עושה קסם, שהוא גם מרגיש טוב, וגם הוא לא יעשה את מה שאת לא רוצה. אז זה את אומרת בסדר? כן. אז את אומרת, כי היא חשבה שאם ישנו לה, יהיה לך יסרון מהצד השני, לכן אם אל תשנה. אבל זה לא ש... זאת אומרת, אבל אם אלוהים אומר לך, אין בעיה, אני מסדר לך את זה בדיוק איך שאת רוצה, שהוא גם יהיה מרוצה, ושגם הוא לא יעשה את מה שאת לא רוצה, וזה בדיוק איך שאת רוצה. את אומרת, זה שני. זאת אומרת שאת לא מרוצה, זאת אומרת שאת רוצה שיהיה איך שאת רוצה, במאה אחוז. עכשיו אם אלוהים אומר, תרשמי על פתק, תיצרי מציאות, את אלוהים, תיצרי איזה מציאות שאת רוצה. את משנה משהו, זאת אומרת, את זה תוזיז טיפה שמאלה ימינה, את משנה. איפה זאת אומרת שאת לא מרוצה במאה אחוז. אז בואי נשאל אותה. הזוגיות שלך. למה? נראה איתך. הזוגיות, את מרוצה במאה אחוז. מה? אוקיי. את סובלת במאה אחוז? דם. בסדר? יפה. עכשיו, את רוצה שיהיה... את רוצה שיהיה מאה אחוז? אין הגבלות. זאת אומרת, מבחינתך, אלוהים אומר לך, מה שאת רוצה אני עושה בלי הגבלות כרצונך. הכל. כל מה שאתם מבקשים את מקבלת. את רוצה את זה? את אומרת לו, תיתן. יפה. אז את צריכה להגיד את האמת. את רוצה שהזוגיות שלך תהיה 100%? כן. עכשיו, יש אלוהים שייתן לך הכל ב-100%? את מכירה? אולי. אולי, בסדר, בסדר, אוקיי. עכשיו, זה, כבן אדם מפחד, הוא אומר, אם אני אגיד שאני רוצה 100%, אז אני ארגיש רע. אז הוא אומר, לא, אני לא צריך 100%, העיקר שהרוב בסדר. זה לא האמת, אתה רוצה 100%, למה אתה משקר? עכשיו, לאיפה זה מוביל? תתרגזי טוב טוב. הזוגיות יש בה חסרונות. את מוכנה להתפשר על איזה חסרונות? מלכתחילה, מוכנה אומרת מלכתחילה אני רוצה שיהיה חסרונות? כרגע אני מתפשרת. לא, אם את מוכנה, אם אלוהים אומר לך אני יכול לסדר לך הכל, את אומרת לו לא, אני רוצה שיהיה שלושה בעיות שישאר? לא. לא, יפה, אוקיי, אוקיי, אוקיי. עכשיו אני אסביר לך. אני רוצה לראות איך אני חושבת שאני מוכנה לדעת. מוכנה לוותר, זה לא אומר מלכתחילה רוצה לוותר. מלכתחילה פירושו, גם אם יש לך את האופציה, את אומרת, לא, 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 זה מושלם מדי, אני רוצה שיהיה לי כמה בעיות. זה נקרא מלכתחילה, אני מלכתחילה, לא, לא, זה יותר מדי טוב, אני רוצה שיהיה לי רע, אני רוצה לסבור, אני רוצה לא להיות מרוצה. אני שמה לב, שאם אני חושבת שאם אני אהיה כאן בשלמות, אז להם בדבר אחר אני לא אוהב בשלמות. נותנים לשלמות בהכל, את רוצה? זכי. טוב, עכשיו תקשיבי, עכשיו איך את מצליחה להגיע לשלמות בזוגיות שלך? איך את מצליחה? או בכל תחום אחר, או בכל התחום מבט אחת, אז זה עובד ככה. מבחינה יחסית, את לעולם לא תגיעי לשלמות, אני לא הולך להביא אותך לשלמות יחסית, זאת אומרת, בעלך אף פעם לא יעשה בדיוק את מה שאת רוצה. הוא רוצה, או מה את רוצה, אז זה אף פעם לא יעבור בדיוק. אבל אני יכול להביא אותך למקום שלא תחשבי על שום דבר בעולם שהוא לא מושלם. שלא תצליחי למצוא שום חיסרון בשום דבר בעולם.
להוציא אותך מהשכל, ואז אין טוב ורע ולא חסר בשום דבר. עכשיו איך עושים את זה? עכשיו את אומרת לאלוהים, אני רוצה שיהיה בדיוק, אני רוצה שלא, ששום דבר בזוגיות שלא יפריע לי. אז אנחנו מעבירים אותך תחקור. עכשיו אלוהים אומר לך, מה לא טוב לך בזוגיות שהוא עושה ככה וככה. עכשיו אנחנו עושים את ההיפוך. למה זה לא טוב לך? כי היא ככה וככה. ולמה זה לא טוב לך? כי היא ככה וככה. ולמה זה לא טוב לך? ולמה זה לא טוב לך? ולמה זה, מה זה באמת לא טוב לך? ולמה זה כן טוב לך? ולמה זה לא טוב לך? בסוף זה טוב לך? לא יודעת. עכשיו, אם את עושה את זה לכל הדברים, אז הגעת למקום של בשלמות, ב-100%. עכשיו, אם את תקחי, את תקחי את כל הדברים שיש במציאות שאת לא רוצה אותם, את כל הדברים, תקחי אחד אחד, למה אני לא רוצה את זה? זה לא טוב, למה זה לא טוב? אולי זה כן טוב? אולי זה לא טוב ולא רע? אם תעשי את זה עד הסוף, את בסוף תגיעי למצב שגם אם יגידו לך יש מציאות אחרת, את לא תתענייני בה. את הבנת את הנקודה. אבל הדרייב לעשות את החיפוש יבוא אם תגידי את האמת שאת לא מרוצה ב-100% ושאת רוצה את ה-100%. כי אם תשקרי ותגידי אין פתרון. אין פתרון, אוקיי, תשארי במצב הקיים. את אומרת, לא, לא אכפת לי שאין פתרון. אני רוצה 100% מושלם. למה? כי אני משוגעת, כי אני חכמה, אבל זה מה שאני רוצה. לא משנה למה, זה מה שאני רוצה, אני אומרת את האמת. לא אכפת לי מה ההשלכות, אני אומרת את האמת. לעצמך את אומרת את האמת. זה ייתן לך דרייב חזק לבדוק. עכשיו, אני כמובן לך גם את הפתרון. זה לא שאת צריכה לחפש אותו. תצחו לך, אני מוזיא לך את הפתרון. תחי כל דבר שאת לא מרוצה. יש משהו שנראה לך לא מושלם בעולם? דוגמה, השולחן הזה מושלם בעינייך? אפשר לעשות איתו הכל, אפשר לראות איתו טלוויזיה? הוא לא מושלם, נכון? אין שום דבר מושלם, שום דבר הוא לא מושלם. עכשיו, תסתכלי על משהו שהוא לא מושלם. כל דבר הוא לא מושלם. זה רק עכשיו יפה. אין שום דבר מושלם בעולם. כל דבר, אין בו את הדברים האחרים. אפשר להתכסות איתו בחורף? אם יהיה טיל גרעיני, אם יכול להגן עליך מטיל גרעיני, אז הוא לא מושלם. שום דבר לא מושלם. ואם יהיה טיל גרעיני ותרצי גם להסתובב בחוץ לטייל, אפשר?